סעיד, שדיברת איתו לאיך להגיע היום. אתה יודע לעשות מה שסעיד יודע? כן, בטח. חשמל אתה עושה? בטח, חשמל למטה. גם יציקות בטון, גם עץ, גם צבע, הכל. סעיד, נעים מאוד. מאיפה הוא מכיר אותו? אח שלו עבד אצלו או משהו. לא ראית את החולצה שלו? אבו סעיד ובניו? פייד! אבל יש פה חלון שבור, באמת! מה זה? אז חיים קצת נשען על החלון. אז אני אבוא לא, היום לא. בערב ואני אשען לכם על החלונות, על כל החלונות. אמרתי הותקפה, אמרתי בכתה, לא אמרתי ערומה. אני בורח! בוא. יובל, מה אתה יורד? באוויר, לא על עצירת חשוד, מה אתה מתאפר? אסור לך לראות במצב כזה! בועז, בועז. טלי, מספיק, זה מסוכן! אתה יודע מי היה גר במכה לפני מוחמד? אסמאעיל. נכון, אסמאעיל. הוא היה בן של אברהם, גם יצחק, הם היו אחים. ככה אנחנו בעצם בני דודים.